שלום שירה. שלום חמוטל. אז איך נראה אצלך החגים? וואלה, האמת שאני לא נעים לי להגיד, זה באמת הכי אשכנזי שלי ever, אבל זה מאוד דומה לשבת. כאילו אני מכינה הכל מראש, לא רוצה בלגן, לא אוהבת המאנגלים, לפעמים אני נכנעת לבני משפחתי, אבל כאילו אני אוהבת שהכול על הפלטה יושב ואוקיי, די דומה לשבת. כן, איך זה אצלך? אז יש לנו פה חשיפה אישית, חמוטל לימדה אותי איך מקפיאים. יפה. איך עושים תבניות פשטידות מראש. בדיוק. אוטמים אותם היטב ומקפיאים אותם. אז אצלי באמת זה לא העדה, זה לא קורה כל כך. וקשה לנו מאוד עם אוכל קפוא. ולכן גם... לא טרי. בדיוק, או לא טרי. כפוז, התכוונתי שעבר עליו לילה במקרר, זה כבר כאילו לא unheard of. כן. אז הבעיה זה שבחג אי אפשר לאכול אוכל שהוא לא טרי, זה כאילו לא מכבד את החג, ולכן מצד שאחד, מצד שני, אני בבית כנסת כל הבוקר, אין מצב שאני אעמוד לבשל במקום ללכת לתפילה. ולכן מה שקורה זה שבדרך כלל מה שאנחנו עושים בחגים, זה אנחנו עושים על האש. בחגים שהם כמובן לא שבתות, אנחנו מעלים בשר על המנגל, ואז רק חותכים סלטים, ויש לנו ארוחה שהיא גם טריה וגם בעיניי מכבדת את החג מאוד. ברור. טוב, אני רק חושבת על הקיור אחר כך. אז סבבה. אז באמת, אנחנו לא מבשלים בשבת. אוקיי? לא מבשלים בשבת. ברור לכולם. אבל כשמגיעים לדיונים על יום טוב, בעצם מותר לנו לבשל לצורך היום טוב. עד כאן אין בעיה, אין שאלות. אבל מה קורה אם את כבר למנגל, ואת אומרת לעצמך, רגע, מה יקרה אם אני אשים, במקום 20 נקניקיות אני אשים 30-40, וכבר יהיה לי להם שחשבו. סליחה, במנגל שלי זה קציצות, זה לא נקניקיות, אני רק אומרת. אבל נכון, כאילו את אומרת, מחר אני חוזרת לעבודה. כן. אני חוזרת לבית מדרש. כן. אני כבר אעשה כמות קציצות שתספיק מחר לצהריים לילדים. זאת אומרת, האם אני יכולה לבשל בחג ולנצל את המנגל שהוא כבר פתוח בחג לצורך יום חול? או לנצל את היתר ההלכתי שמותר לי לבשל ביום טוב. הרי אני לא חלילה עושה משהו אסור. מותר לבשל ביום טוב. השאלה זה מה גבולות הגזרה של זה. כי לכולם ברור שבשבת אסור לבשל, נכון. ולכולם ברור שביום טוב מותר לבשל, אבל נכון. עד כמה מותר לי לבשל ביום נכון. טוב? עכשיו, מאז שאנחנו לומדות הלכה, אז גילו לנו יש כזה סוד בעולם ההלכה, לא מדברים אותו, אנחנו נגיד אותו ככה בשקט. יש מושגים שאם אתה לא אומר אותם כמו שצריך, אתה לא נחשב ישיבה בוחר, או אין לנו בגדילה נשית. זאת אומרת, לא אומרים מורדכי, אומרים מורדכי, ובהקשר של השבוע לא אומרים הועיל, אומרים הועיל, נכון? ומה זה ההועיל הזה? בעצם אנחנו אומרים, האם כשאני מבשלת כבר ביום טוב, בהתר גמור, הועיל ואולי יבואו אורחים, אז אני אעשה במקום 20 קציצות 40. שאפשר, אני רק רוצה כאילו להגיד שנייה לטובת ההועיל, כן. שזה מצב הגיוני. כן. זאת אומרת, זה לא מופרך נכון. שפתאום תיכנס אליי עוד משפחה, ואני אפתח את השולחן עוד טיפה, נכון. ואני אצטרך באמת את הקציצות האלו. נכון, נכון. זאת אומרת, נכון. זה משהו שבאמת בפוטנציאל שלו יכול לקרות. בדיוק. אבל כשאני עומדת על המנגל ועושה את הקציצות, אני לא יודעת בדיוק לכמה אנשים אני מבשלת. ואז אני אומרת לעצמי, הואיל ויש מצב שיבואו עוד אנשים, ישפקו אנשים בדלת. נעשה כמות יותר גדולה. בדיוק. ואיך ירדה, הילדים יאכלו את זה מחר צהריים. בדיוק. אז הגמרא בדף ממבב, עמוד בית, פסחים, אומרת ככה, האופה מיום טוב לחול, הקציצות למשך השבוע, רב חיסדא אמר לו, כן. מה זאת אומרת? מה את עומדת ומכינה לך ארוחות לצהריים למשך השבוע? רבא אמר, אינו לוקה. רב חיסדא אמר לו, כן. לא אמרין הנועיל ומיקלי אורחים חזה. זאת אומרת, יש מצב שיבואו לי האורחים. לא אומרים, אולי במקרה ידפקו אצלי בדלת אורחים. ורבא אמר, אינו לוקה, למה? הועיל אמר לי, אך אופים יום טוב לשבת, יש כאן את העניין של עירובי תבשילים, ובעצם אנחנו אומרים, יש פוטנציאל שאני כן אוכל את זה בחג. זאת אומרת, ההועיל הזה זה סוג של מטריה, שאני אומרת, אני דוחפת לפה עוד ועוד בישולים, כי באמת הפוטנציאל קיים. ובעצם המושג ההלכתי הזה אומר שהפוטנציאל הוא בעצם קיים במציאות, וברגע שהוא קיים במציאות, אז על דבר שהוא מותר, שזה לבשל ביום טוב, אז אין לי בעיה. נכון. וזה בדיוק מה שאומר התוספות, והתוספות אומר פה, ממש על המילים האלו שהקראת עכשיו, אם תאמר, אי אמרינן הועיל, אם כן, ביטלת כל מלאכות שבת. אומר פה התוספות שנייה. אם מה בשבת, גבולות גזרה? אם בשבת יש לך ילד חולה שאת חייבת לבשל בשבילו מה, תבשלי לכולם? אז אני אתחיל לעשות צהריים ליום ראשון? בדיוק. כי אני מבשלת עכשיו לילד שהוא חולה? או לכל הילדים האחרים, את מבטלי את כל איסורי שבת. בדיוק, אומר פה התוספות, אם אני משתמשת במושג ההלכתי הזה של הועיל, אני יכולה לבטל את כל מלאכות שבת, ופתאום שבת תהיה לי מותרת לחלוטין, אז מה עשינו פה? ולכן אומר התוספות, הועיל וראוי לחולה שיש בו סכנה, יש לומר, כיוון דלא שכיח כלל, לא אמרינן הועיל. אומר התוספות, יש לזה גבולות גזרה להועיל. ובשבת הם מאוד ברורים. בשבת הם מאוד ברורים, כי ברור שבשבת אסור לבשל.
וברור שזה שאני מבשלת בשבת, זה יוצא דופן. זה לא מקרה שכיח. זה לא מקרה שקורה לי כל שבת שנייה, שילד חס וחלילה חולה ברמה כזאת, שאני חייבת לקום ולעשות לו מרק טרי בזה מעכשיו, הרגע, כן. מעכשיו לעכשיו, כן. כדי להחיות את נפשו. כן. ולכן אומר התוספות, ברגע שזה לא שכיח, אני כבר לא יכולה להשתמש בתירוץ של הועיל. חזרה ליום טוב, אומר לנו הרמב״ם בהלכות יום טוב, המבשל ביום טוב לקוטים, או לבהמה, או להניח לחול, אינו לוקה, שאילו באו לו אורחים, היה אותו תבשיל ראוי להם. זאת אומרת, אומר בעצם הרמב״ם, הסיפור הזה של האורחים הוא לא תירוץ, הוא באמת הפוטנציאל שידפקו את זה האורחים בדלת, מותר להכפיל את הקציצות על המנגל. אבל חשוב שנייה להסביר שיש הבדל בין יום טוב לבין מה שהתוספות מדבר עליו. כי התוספות מדבר על מלאכה שהיא אסורה בשבת, האם מותר לי להרחיב אותה? והתשובה היא לא. נכון. אני לא יכולה להשתמש במושג ההלכתי של הועיל כדי להרחיב מלאכה שהיא אסורה בשבת. נכון. למה זה שונה ביום טוב? כי ביום טוב מותר לבשל. בדיוק. ולכן אני יכולה להרחיב את ההיתר הזה למקרה שהוא אמיתי. נכון. למקרה שהוא באמת בפוטנציאל יכול לקרות. נכון. עכשיו באמת הדיון הזה ממשיך ראשונים אחרונים גם בימינו. אנחנו נתייחס לשניים, גם לרב עובדיה יוסף. וגם לרבי יוסף אנגיל באתנן דאורייתא. אז באמת, היביה אומר, הרב עובדיה, אומר מאוד מאוד יפה לגבי זה, הועיל, לכאורה מהי קושיה? נמא דשני מלאכת אוכל נפש ביום טוב שהותרה לגמרי. אז מה השאלה בכלל? בדיוק, מה השאלה? הרי ביום טוב מותר לבשל. נכון. משום מה חיימרינה בא הועיל, ואם הכללי אורחים, כי יש מצב שיקלעו לי אורחים לתוך הבית, שיקנסו לי אורחים, ובאמת, ברוך השם, זה מצב הגיוני סך הכל. כן. אבל מלאכות שבת, לחולה שיש בו סכנה, לא הותרו לגמרי, אלא בתורת תחויה, ולהכי לא אמרינן בהור הועיל. ולכן, בהלכות שבת כשזה אסור, מסייגים את זה מאוד. מאוד מאוד מסייגים את זה, ובאמת שבת לא הותרה לי, אלא היא רק נדחתה מפני פיקוח נפש, ולכן זה מאוד מאוד ספציפי, ואני לא יכולה להרחיב את היתר הזה. נכון. אומר הרב יוסף אנגיל באתנן דאורייתא, הרב יוסף אנגיל לפני 100 שנה נפטר, 1920, והוא כותב כאן משהו נורא יפה, הוא כותב, העירו כל האחרונים, שבעצם מה המחלוקת כאן, האם הולכים אחרי המחשבה או אחרי המעשה. הוא אומר, רבא חושב, בתר מעשה, אז לינן, אחרי המעשה הולכים, ועל כן עצם המעשה היא מלאכת או אוכל נפש, כי ראויים לא אורחים. ורב יוסף חושב, אחרי המחשבה הולכים. ולכן, אסור, למה? כי כוונת האופה לא הייתה עבור אורחים, כוונתו לצורך חול. אז הוא אומר כאן נורא יפה, אני בוחן כליות ולב, האם אתה עושה אחרי המעשה? ואז אתה אומר, כן, יכול להיות שיבוא אורחים. או שאתה אומר, כשאת שמת הקציצות על המנגל, התכוונת ליום חול. אז אני עושה... התכוונת לצהריים של מחר, לא התכוונת לאורחים של היום. בדיוק, ולכן הוא אומר, אני הולך אחרי המחשבה, ורבא הולך אחרי המעשה, וזה נורא יפה החילוק הזה. זה יפה כי זה דורש מאיתנו רמה של כנות מאוד גדולה. כשאני עומדת ומבשלת ביום טוב, כי מותר לי לבשל ביום טוב, תהי כנה עם עצמך. כאילו אני מבשלת עכשיו בשביל הארוחת צהריים, וכי אני אומרת יש מצב, ברוך השם, שאנשים ייכנסו, ואני לא מתחילה לארגן לי מאגרים במקרר. שכנעת אותי, בחג הבא אני דופקת פה בדלת. אני באתי להגיד ששכנעת אותי ואני עושה פשטידות מראש ומקפיאה. אז אני דופקת בחג הקרוב. שבוע טוב.